הרגע הראשון שהגעתי לכאן, הרגשתי בבית. הרגשתי שאנשים נחמדים וכוונות טובות וציניים. כמובן שהיו פה ושם תקלות ודברים שלדעתי היו יכולים להתקדם יותר טוב, אבל את ההערות האלה הערתי, אבל היום זה אפשר להגיד שאנחנו מברכים על המוגמר. גם לפי ההסכם זה בסדר. ההסכם קוים בוסלו. ואני רוצה באמת להגיד שאני שבע רצון מהתוצאה. אני שמח שרינת נכנסה לתמונה בשלב מסוים. נתנה פוש רציני בקצה העלייה שהיינו צריכים את הפוש הזה, ומקווה שנמשיך להפיץ אותו ואולי ספרים נוספים. יש במגירה עוד שני ספרים מוכנים כבר בזמן. רק רציתי לוודא שאחד מצליח להגיע לסוף המסלול. יש אופציה להמשיך. טוב, תודה רבה.